זהו, אני סידרתי את עצמי, היי, מי שרואה את ההקלטה או אולי מגיע קצת מוקדם ללייב, אנחנו כאן חמישי בחמש, במהלך כל חודש ספטמבר, אני כל יום חמישי בחמש, עולה בלייב של איזה רבע שעה, 20 דקות, לדף עמוד העסקי שלי, והנה יש לנו כבר צופה ראשון. והמטרה של הלייב הזה, חמישי וחמש, פעם בשבוע, קצת לתת טיפים, רעיונות, מזון למחשבה, שאני מקווה יעזור לכם, במיוחד בתקופה הכל כך מאתגרת הזאת, לאכול אכילה נבונה, לאכול בתבונה, לשים קצת יותר מודעות ומחשבה באכילה, כי זה כל מה שצריך כדי לעשות את ההבדל בין שהתקופה הזאת תסתיים עם עלייה במשקל והלקאה עצמית ובסה וכל הדברים האלה, לבין זה שאולי נשרוד את התקופה הזאת איכשהו בשלום מבחינת לפחות המשקל. אז יש דברים בתקופה הזאת שהם בשליטתנו ויש דברים שלא. והאמת שהחמישי בחמש הזה, הלייב הזה, אני בדרך כלל מקיימת אותו לכל משתתפי ובוגרי התוכניות שלי בקבוצת פייסבוק הסגורה שלנו. ואני החלטתי לספטמבר, וכנראה שאני אמשיך את זה עוד קצת בגלל הסגר, לפתוח את זה לציבור ולהביא את זה אליכם כאן בדף. וואו, כמה שזה, אני שמחה שעשיתי את זה, כי באמת אנחנו עכשיו בתקופה לא פשוטה, ולהמון אנשים זה יכול לבוא לידי ביטוי באוכל. כי כשאנחנו בלחץ, הרעב מתגבר. כשאנחנו בסטרס, אנחנו רוצים פחמימות זמינות. ושלום לכל הצופים, אני רואה שמרים איתנו, ואני רואה שנומי הצטרפה אלינו, ונדמה לי שאני רואה כאן את דבורה גם, ואיזה כיף לראות, אולי זאת אסנת גם שאני רואה, אני לא בטוחה, אבל איזה כיף שאתם הצטרפתם אליי ללייב של חמישי וחמש. אז זהו, אנחנו עכשיו בשעה חמש, מי שעושה אצלי את הסדנאות וליווי אישי יודע שאני אישה מאוד דייקנית בזמנים כשזה מגיע לעבודה שלי. לא תמיד בחיים הפרטיים, אבל בעבודה אני מאוד דייקנית. אז הנה אנחנו מתחילות, והנושא של היום, איך זה לא יכול להיות, זה באמת איך אנחנו עוברות את התקופה הזאת של סגר וחגים וניתוק, והמון אנשים בבידוד עכשיו. אני לא רק מרגישה את זה לעצמי, אני שומעת שהמון המון אנשים מדברים על זה, שזה הרגשה הפעם שזה סוגר עלינו. כאילו אני מכירה המון אנשים עכשיו בבידוד, אני גרה ביישוב בצפון, מצפה נטופה, המון משפחות עכשיו נכנסות לבידוד, ובידוד, וזה קשה. אז אני רוצה לתת בלייב הזה, אני רוצה לדבר גם על, מבחינה השקפתית, על העניין של איך אנחנו מסתכלים על הרגלי האכילה שלנו בתקופה הזאת, ואיך אנחנו, וגם אני אתן בסוף כמה טיפים פרקטיים, שלא צריך לעשות שמיניות באוויר ואפשר לחסוך הרבה בצריכת סוכר ובצריכה של מתוקים, בצקים ומאכלים היפר מתועסים, כן, מאכלים מתועסים שאני קוראת להם מבאמים. מתוקים, בצקים ומאכלים מתועסים, כל הפאסט פוד. אז קודם כל, אני רוצה לברך את כל מי שהצטרפה, וזה שאתם שולחים את הלייקים והלאבים, כאילו זה עושה בשבילי, ממש מחמם לי את הלב, איזה כיף ותודה רבה, וההערות שלכם גם מבורכות, בבקשה תגיבו, אם יש לכם איזה שהם נושאים או שאלות שאתם רוצים, שאני אעלה בלייבים האלה, כאן זה המקום להעלות אותם, ואני בהחלט אתייחס אליהם. אז אני רוצה קודם כל לדבר על התקופה הזאת ברוח יום כיפורים. כי גם אם צמים וגם אם לא צמים, וגם כאילו לא משנה מה רמת המסורת או האמונה, אפשר לנצל את התקופה הזאת קצת להזדמנות של חשבון נפש.
ואני מקיימת קבוצת תמיכה אחת לשבוע של בוגרי התוכניות השונות שלי. יש כאלה שאחרי סדנה של 8 שבועות או 10 שבועות של ליווי אישי, מרגישות שהן צריכות עדיין עוד קצת מסגרת ולא איזשהו ניתוק פתאומי. אז פעם בשבוע יש לנו קבוצת תמיכה שאנשים יכולים להצטרף ולא להצטרף, ואחת מהאנשים שם דיברה על זה שהיא עובדת בבית חולים. היא עשתה תהליך שינוי מדהים של 180 מעלות ביחס היחס שלה לאוכל ואיך שהיא אוכלת ומה היא אוכלת והמודעות שלה לאכילה. היא גם ירדה במשקל, משהו שהיא לא הצליחה לעשות המון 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 זמן. אבל בתקופה הזאת של הקורונה זה ממש ממש קשה לה. היא עובדת בבית חולים, חצי צוות שלה בבידוד או לא נמצאים, החצי השני אין להם תנאים ככה לעבוד בהם טוב, וזה הרבה סטרס, כי אני יכולה להבין, אני הייתי מאוד מפחדת להידבק, אז זה הרבה סטרס, זה גם יש הרבה עבודה, כי יש הרבה אנשים חסרים, וזה באמת באמת לא פשוט. ואז היא אמרה משהו מאוד מעניין, היא אמרה, בהתחלה נורא ירדתי על עצמי, שאני לא עומדת ברמת כאילו זאת אישה שלא אוכלת סוכר, הפסיקה לאכול סוכר, הפסיקה לאכול קמח, אבל היא הרגישה שהסדר של האוכל שלה והכמויות שהיא אוכלת לא מה שהיה הסדר והכמויות שזה היה קודם. והיא אמרה שבהתחלה היא ירדה לעצמה והתבאסה מעצמה, ואז היא חשבה על זה וגם דיברה על זה עם עוד חברה מהקבוצה, והבינה שהיא צריכה להניח לעצמה בתקופה הזאת. היא הבינה שאם היא לא אוכלת סוכר וקמח זה טוב, ולהפסיק להתעסק עם הדיוקים הקטנים, להפסיק לנסות להיות פרפקציוניסטית, ופשוט להניח לעצמה. וברגע שהיא עשתה את זה, אז היה לה הרבה הרבה יותר קל, וגם פתאום החוסר סדר היה הרבה הרבה יותר טוב. ואז היא גם קבעה לעצמה איזשהו מועד, ככה איזשהו יעד, שהיא מגיעה, שהיא רוצה כן להתקדם בהרגלי האכילה שלה ולהתחיל להיכנס, להכניס יותר סדר. אני חושבת שמה שהאישה הזאת עשתה זה מאוד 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 חכם. ואז דיברנו בקבוצה, וכאן בעצם אני מגיעה לנושא, דיברנו על ההבדל בין לסלוח לעצמי על משהו לבין לוותר לעצמי. זאת אומרת, גם באוכל, אני חושבת שאם יש טיפ פרקטי שאני רוצה להגיד לכם לתקופה הזאת, שזה סגר, בידוד, כן חולים, לא חולים, אנשים זה עובדים, לא עובדים, עם החגים, בלי החגים, זה באמת, באמת, באמת בלגן. אז תורידו קצת ציפיות. זה לא הזמן להתחיל דיאטת קסח. ללא הזמן בדיוק לנסות לבד, לעשות כל מיני כללים וכל מיני דברים שהבטחתם לעצמם. הרבה פעמים לדוגמה אנשים מנצלים את הצום של יום כיפור להתחיל דיאטה. אז אולי לא להתחיל דיאטה, אולי להוריד קצת את הרף ואת הציפיות מעצמנו, ופשוט להגיד אולי זה לא הזמן לרדת במשקל, אבל אולי לשמור על המשקל זה כן אפשרי. זאת אומרת, באמת תשאלו את עצמכם מה מעשי ואפשרי. אחד מהדברים שאני מדברת עליהם בתוכניות שלי בשיטת היד, זה משהו שנקראת מלכודת האגו. מלכודת האגו זה בעצם מלכודת שאנחנו נופלות אליה, ובמיוחד אנחנו הנשים הפרפקציוניסטיות האלה שצריכות הכל שיהיה מתוקתק מתוקתק, ואז מה יוצא? שמבחוץ הכל מתוקתק ומנפלא, אבל מבפנים אני מתרסקת. אז הרבה פעמים מה זה מלכודת האגו? זה שאני מצפה מעצמי דברים שאולי זה לא הוגן לצפות מעצמי את זה. אולי אני בת אנוש ויש לי יכולות לפעמים יותר טובות, לפעמים פחות טובות, ויש לי מגבלות ויש דברים שמגבילים אותי, בין אם אני יכולה לשלוט בהם ובין אם לא. ובתקופה הזאת יש המון דברים שהם לא בשליטתנו, שמגבילים. ולכן אני אומרת לצפות מעצמי להיות הכי פרפקט והכי זה ולתפקד כאילו כלום לא קרה, זה מלכודת האגו. זה לצפות מעצמי, זה לא להיות הוגנת כלפי עצמי. זה לצפות מעצמי דברים שאני בעצם לא יכולה לעמוד בהם. ולכן אני אומרת גם
באכילה. אכילה נבונה, אחד מהעקרונות של אכילה נבונה, זה לחשוב מה מעשי ומה מציאותי לצפות מעצמי. בזמן כזה, אני חושבת שהרבה, במיוחד אם זה לא, אם אישי שבתוך תהליך וזורמת, והכל הולך פיקס, ברור להמשיך, אין שום סיבה למה לא. אבל דווקא עכשיו להתחיל, אם אני כל הזמן נאבקת בדיאטות וירידה במשקל ולא מגיעה לזה ולא מגיעה לזה, אז אולי הגיע הזמן, לפחות לתקופה הקרובה, לשבועיים, שלושה הקרובים, פשוט במקום כל הזמן לצפות מעצמי, להיכנס לדיאטה שאני אף פעם לא נכנסת אליה ולרדת במשקל, אולי זה הזמן פשוט להגיד, אני אוכל כמה שיותר בריא שאני יכולה, במחשבה שאני לא אעלה במשקל בתקופה הזאת. האם אתם יודעים שבסגר הראשון של הקורונה, אנשים עלו בממוצע 5 קילו. זה המון אנשים עלו במשקל. אני רואה את זה. אני פותחת סדנה חדשה מיד אחרי החגים, ויש המון טלפונים של אנשים שעלו במשקל בזמן הקורונה. ולכן אני רוצה לתת לכם, אז הנה הטיפ הראשון שלי. הנה באמת הנושא. ההבדל בין לסלוח לעצמי, לבין לוותר לעצמי. אז כן, היו רכות, זה מה שאני אומרת תמיד לנשים בתוכנית שלי, היו רכות עם עצמכם, היו רכים עם עצמכם, תסלחו לעצמכם אם זה לא בדיוק בתקופה הזאת, אתם עושים בדיוק כמו שאתם רגילים, או כמו שהייתם מצפים מעצמכם. מצד שני, זה לא אומר שאני צריכה לוותר לעצמי, זה לא אומר שאני צריכה, לדוגמה באוכל, להגיד, טוב, אם כבר אני לא מצפה מעצמי להיות פיקס פוקס ולאכול רק סלט ככה ו-900 קלוריות ביום, אז מה זה משנה? יאללה, אחרי החגים נתחיל. זאת מנטליות של דיאטה. אם אנחנו רוצות לעשות אכילה נבונה, אכילה בהתאם למוח, זה פשוט כל יום לחשוב איך אני יכולה לאכול הכי בריא שאפשר. היום, רק היום, מחר ידאג למחר. אז בואו נחשוב איך אפשר לאכול בריא, בלי לעשות שמיניות באוויר ולהפוך עולמות. אז קודם כל, כמו שאני אמרתי, זה העניין הזה של הדיבור הפנימי, להיות רכה עם עצמי, לסלוח לעצמי אם משהו קרה. אני תמיד מלמדת, הייתה מעידה, אכלתם משהו שהרגשתם שזה לא היה לכם נכון לאכול? עושים ככה, מורידים את האבק, ממשיכים הלאה. זה הכל. אני תמיד, המנטורית שלי, אחת מהמורות הגדולות שלי, תמיד אמרה, הרבה יותר מעניין מה יהיה הביס הבא ממה שהיה הביס האחרון. אז זה דבר ראשון. דבר שני, כשאתם עושים קניות, תצטיידו במזון בריא. תצטיידו בהרבה ירקות, פירות, מוצרי בסיס. כן, המוצרים שהם כל הזמן בפריפריה של הסופר. אז אולי עכשיו אתם עושים את הקניות אונליין, שזה בכלל יתרון, כי אין את כל הגירויים האלה וכל הפיתויים האלה והמבצעים האלה של הג'אנק פוד שהרבה פעמים גורמים לנו לעשות קניות אימפולסיביות. אז קניות אונליין זה בהחלט דרך לשמור, ופשוט תקנו הרבה אוכל בריא ופחות מבאמים, מתוקים בצקים ומאכלים מתועסים. עוד דבר שאפשר לעשות, לדוגמה, שאם מחליטים שמזמינים טייקאווי לבית, אפשר בסדר, מזמינים פיצה, אבל תזמינו גם סלט עם הפיצה. ותגישו את הסלט ראשון, אחר כך תגישו את הפיצה. כי כשאנחנו אוכלים ירקות בתחילת האוכל, זה אומר שאנחנו הכי רעבים, הירקות הכי טעימים, והרבה פעמים ילדים גם יאכלו את זה. ודבר מאוד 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 חשוב, מה שאני רוצה להגיד לכם, עכשיו שכולנו מסתובבים בבית המון שעות וכל הזמן, כולל הילדים. יש עיקרון בפסיכולוגיה שנקראת What you see is what there is. מה שרואים זה מה שיש. אז אם משאירים כל הזמן על השיש צנצנת שקופה של עוגיות, חבילה פתוחה של צ'יפס, או איזה קערה של פופקורן, ילדים וגם מבוגרים ייכנסו למטבח וישיטו את היד ויקחו, אפילו בלי לחשוב על זה, אפילו בלי לזכור את זה. אם נשאיר בחוץ על השולחן ירקות חתוכים, צלחת של ירקות, הילדים יבואו ויתחילו לנשנש על גזר או על מלפפון. עכשיו נכון,
לנשנש זה לא תמיד הכי טוב, אבל זה בדיוק העניין. כשמסתובבים נהיה אמיתיים עם עצמנו, אוקיי? כשמסתובבים הרבה בבית ויש הרבה שעות שיעמום, קורה שהילדים מחפשים מה לאכול ממקום של שיעמום. זה לא נהדר, ובאמת זה טוב שיהיו שעות שאין אוכל בחוץ. לפעמים כדאי שהשיש והשולחנות יהיו ניקים, אבל גם אם יש מתוקים ובצקים ומזון מעובד בבית, כי הרבה אנשים מחזיקים את הדברים האלה בבית, שהם יהיו בארונות סגורים. אם חייב להיות אוכל בחוץ על השולחן, שזה יהיה פירות וירקות, ואגוזים טבעיים, אם אין ילדים קטנים שיכולים לאכול את זה, או תמרים. זה בהחלט הדברים שאני הייתי ממליצה לאנשים להשאיר בחוץ, ואת המתוקים והבצקים פשוט להשאיר את זה מוסתר בפנים. זה באמת עוזר, זה דברים מאוד מאוד קטנים, אבל זה עוזר. ואני אזכיר לכם עוד משהו. עכשיו, שאתם מגישים הרבה ארוחות בבית, לא כל ארוחה חייבת מנה אחרונה. אפשר להחליט שיש ימים שאין מנה אחרונה. ברור, בארוחות חג אנחנו נעשה, אבל לא חייבים מנה אחרונה בכל ארוחה. מי קבע? נכון? לא חייבים מתוק בכל ארוחה. ולכן אני גם רוצה להציע לכם פשוט להוריד את צריכת הסוכר במהלך הימים האלה. זה ברור שאנשים יחזיקו בבית, אבל לא חייב להיות טונות. אל תיקחו את האוכל כתעסוקה. והנה עוד אפרופו, אם האוכל הוא תעסוקה, אני הרבה פעמים קוראת בפייסבוק שעושים כל מיני חוגי אפייה, אופים חלות ביחד, אופים עוגות ביחד, אופים עוגיות, עושים כאילו סדנת שוקולד בבית ביחד, שזה נהדר, מעולה. אבל לכל האנשים, הנשים והגברים שאוהבים להיות במטבח, ואז זה דרך נחמד לבלות עם הילדים, זה באמת רעיון מצוין, אבל למה לא לבשל מרק ביחד? למה לא לאפות פשטידה ביחד? קודם כל אני אגיד לכם משהו, הילד שלומד להכין מרק או להכין פשטידה, קיבל כלים לחיים הרבה יותר טובים מאשר להכין עוגיות. זה אומר שאותו ילד או אותה ילדה, הם יגדלו והם ידעו לדאוג לעצמם, לבשל לעצמם אוכל בריא. תחשבו מה עושים אם עושים סדנת בישול במקום סדנת אפייה. אם ילד לומד להכין ביצה או איזה אומלט מאוד מאוד משובח, הגאווה זה אותה גאווה, אוכלים משהו בריא והילד מקבל כלים הרבה יותר טובים מבחינת החיים. אז אני מקווה שנתתי לכם עוד כמה טיפים וכלים לאכילה נבונה. אני רוצה לספר לכם, מי שרואה את הלייב הזה ולא מכירה אותי, שמי ציפי לבנה, אני אחות מוסמכת ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל, ואני יוצרת שיטת היעד. זאת שיטה לגמילה מסוכר וקמח, שהיעד הוא לחיות במשקל בריא וראש חופשי. זה גם שם הסדנה שאני מנהלת, אני פותחת קבוצות בדרך כלל פעם בחודש, וב-13 לעשירי נפתחת קבוצה חדשה של סדנת משקל בריא וראש חופשי. יש כאן כמה אני קוראת להן מבורכות, כן, זה אלה שחיות היום במשקל בריא וראש חופשי, מבורכת בחטא. ויש כאן גם בלייב כמה מבורכות שבאמת אני יכולה להגיד לכם שהסדנה הזאת, קודם כל אני אגיד לכם מה הסדנה הזאת לא. היא לא דיאטה. הסדנה הזאת בעצם זה לעזור לאנשים לצאת ממנטליות הדיאטה ולהתחיל באמת לאמץ כללי אכילה ולשנות את הדיבור הפנימי ואת הקשר עם האוכל, ככה שזה תהליך שבאמת משנה חיים. ומשקבלים את הכלים ואומרים שינוי שאפשר לתחזק אותו לכל החיים. אז ב-13 בעשירי, אני פותחת קבוצה חדשה. אם אתם תהיו מעוניינים בתגובה הראשונה, אני אשאיר קישור לדף נחיתה עם כל הפרטים על הסדנה.
אני עושה גם ליווי אישי לאנשים שרוצים באמת איזושהי תוכנית שתפורה באמת הכי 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 אישי להם, עם ליווי צמוד ובניית תפריט ביחד והכל. ברור שהאנשים, הרבה מהאנשים שבאים לסדנה הזאת, הם באים בשביל לרדת במשקל, ומה שקורה בסוף זה שיש ירידה במשקל, אבל היא משנית. מה שהכי נהנות מהן זה החופש, השחרור, הראש החופשי הזה, לבוא ולראות מתוקים, בצקים ומזון מתועס, ולא חייבים להרים, לא חייבים לאכול אותו. הוא פשוט ממש יכולות לוותר על זה, וזה הכל, ממקום של רצון ושמחה, ובלי להסתובב עם תחושה של חסך או רעב כל היום. אז אני רוצה קודם כל לאחל לכם גמר חתימה טובה. אני רוצה לאחל לכם באמת לעבור את התקופה הזאת עם כמה שיותר שמחה, ולחשוב גם על מה יש לנו להודות. כי נכון, אנחנו עוברים מגפה, וזה קשה, וזה מפחיד, אבל באמת עדיין יש דברים טובים בחיים, ויש על מה להודות. תראו קצת פחות חדשות, ותשימו לב קצת יותר לדברים הטובים שקורים אצלכם בחיים ומסביב. כי יש, וברגע שאנחנו שמים את תשומת הלב שלנו לדברים הטובים, אז הכל נהיה קל וטוב יותר. אז שיהיה לכם גמר חתימה טובה, שתהיה לנו שנה טובה, שנה של בריאות, שנה של שמחה, ושנה של אכילה נבונה. אז שיהיה לכם באמת כל טוב. להתראות.